לוק מונוכרומטי בגוונים כתומים על הדוגמנית המדהימה מרטינה. אני מתחיל בהנחה של קרם לחוט, אני מאוד מאוד אוהב שיש לי בסיס של לחוט עשירה לפני המייקאפ. המייקאפ יושב הרבה יותר טוב כשהאור רווי ולא צמא. אני לוקח ליפסטיק כתום או מייקאפ כתום, אבל משהו שמנוני בגוון קטמטם, ומניח אותו במרכז הפנים, וגם מצייר איתו את הקשת של האף-אף. כל הבסיס של הליפסטיק הכתום הזה יהווה בסיס לצלליות שאני אשים אחר כך. הנה כבר אני עובד עם צלליות, ותוכלו לראות שהצבע שהצללית מקבל מאוד חזק ומאוד דומיננטי, בגלל שהוא יושב על השמנוניות של הספטון הכתום. אותו דבר נעשה גם מתחת לעיניים וניתן לעין מראה מאושן. אם אתם רואים את הצללית, מרחתי ממש עד לגבה כדי לתת לעין מראה מאוד פקוח ומאוד גדול. נבריש את הריסים משני המקומות, גם מלמעלה וגם מלמטה, וכל זה כבסיס לריסים מלאכותיים שאני אדיק עכשיו. אפשר לראות שאני עובד פה עם ריסים שהם קצת קופצניים, לשערות יש כל מיני כיוונים. בסוף זה ייתן לעין מראה מאוד פעור, מאוד גדול, מאוד דרמטי. אני לא מנסה לעשות פה איפור שמי שתלך איתו לאירוע, הוא יותר מתאים להפקת אופנה. את הסומק הכתום נניח גם על עצמות הלחיים, אני מזכיר לכם על אותו ליפסטיק ששמתי בהתחלה. מסרק את הגבות כלפי מעלה בעזרת מברשת גבות, אבל אפשר גם להשתמש במברשת שיניים, זה לא שונה בהרבה. ונמרח ספטון כתום, הספטון שאני עובד הוא לא ספטון עמיד, הוא ספטון שהוא חצי גלוסי, אז הוא גם ייתן לנו קצת ברק ומין מראה של שפתיים נפוחות יותר. אני מדייק את קו השפתיים בעזרת מכחול שפתיים. והנה יש לנו פה מראה קטמטם, מהמם, קצת גדול מהחיים, אבל אפשר לאמץ אותו בגרסה מינימלית יותר לאיפורי יום-יום.